grote zaak in haar. Dan zou ze salon weer gymnasium voor elkaar. Oké. Wegrezen. Wegrezen met de kip. מה זה הרעש הזה? מה אנחנו רואים פה? מה זה שקודי? מה רואים? גדיים. גדיים קטנים. שרק נולדו. אוי, איזה קולות הם עושים. מה מסתכלת עליכם? תלטפו אותה. מה את רואה, בן או בת? בואי נראה. Yeah.